שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראלי בסרטון עדכון. אם אתם זוכרים, לפני יומיים הוצאתי סרטון על הסנטרי מוד לייב. סנטרי מוד זה המערכת הזעקה שיש בה, שהיא מקליטה את מה שקורה מסביב, משתמשת במצלמות. עכשיו אפשר להגיע לזה גם דרך אפליקציה, לראות את המצלמות. אני עשיתי סרטון, זה נורא מצחיק, אני אשים לכם קישור. דיברתי עם הטסלה בעברית והיא חזרה על בדיוק כמו שאמרתי לה, זה לא יאומן. אז אתה יכול לראות, אתה יכול לצפור, אתה יכול להדליק את האורות ואתה יכול לדבר מהאפליקציה לאוטו, לא משנה איפה הוא חונה, בכל מקום בעולם למעשה. אתה יכול להגיע אליו ולהעיף אנשים מהזה. עכשיו, כשאני עשיתי את הניסוי הזה, זה היה בבית, פשוט בדרייבו שלי בבית, בחנייה. עכשיו, הבית הוא קרוב איך קוראים לו? הוא קרוב לווי-פיי של הבית, אז הקליטה הייתה טובה. עכשיו, פשוט היום ניגשתי לרכב בחניה של אשתי, שהיא רחוקה איזה 50 קילומטר מאיפה שאני עובד, ועליתי עליו, זה היה קצת לפנות בוקר. אז עכשיו, בגלל שזה לא על ווי-פיי יותר, זה על LTE או על 4G, whatever it is, אז לא רק שהאיכות של הסרטון היא פחותה, אלא גם המהירות של העלייה לסרטון עצמו לוקחת זמן, כמו כל דבר, כמו כל מקום שאתה מנסה להגיע אליו דרך רימות. אז בואו נעבור לאפליקציה, אני רוצה להראות לכם. כמו שאתם רואים, אנחנו עולים על האפליקציה של הטסלה מודל Y, ולמעלה כתוב Sentry Mode, ואחר כך כתוב View Camera או משהו כזה. אז ברגע שאתה לוחץ על זה, ועוד פעם אני מאוד מקווה שזה יגיע לארץ, ברגע שאתה לוחץ על זה, זה מעביר אותך, אתה רואה שעכשיו עושה loading, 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 זה רק המצלמה הקדמית ושני הצדדיות. ואז הנה אנחנו רואים את המרצדס הזאת, שחונה מלפני אשתי, אז זה לוקח זמן, וגם האיכות היא לא כל כך חדה. הנה הצילום מצד ימין, ותכף אנחנו נעבור לצילום מצד שמאל. וזה היה במהלך היום. אחר כך עשיתי, למחרת, עשיתי בבוקר צילום של של מה שקורה בבוקר, שהיה קצת חשוך, אוקיי? עכשיו, זה לא רע, זה בהחלט לא רע, אפשר לראות, אתה לא, זה לא טלוויזיה HD שאתה צריך לראות יותר מדי, אבל ברגע שאתה עובר ברגע שאנחנו נעבור הנה, זה צילום בבוקר. רב, אני גם הדלקתי את האורות מהאפליקציה. אז הוא, הנה, עברנו לצד השני, אתם רואים את האוטובוס שם, האוטובוס של הבית ספר עובר, ותכף נעבור לצד השני, אנחנו רואים פשוט רכב חונה ורכבים חונים בצד הזה. מה שקורה כשהרכב חונה, אפשר לראות אותו, זה לא רע בכלל, הנה שוב הדלקתי את האורות, זה לא רע בכלל, אני חייב להגיד לכם שזה לא, האיכות היא לא מי יודע מה, אבל זה בסדר, אתה יכול לראות, אתה יכול לצלם, ויותר מוכן, אתה תוכל להקליט גם מהאפליקציה עצמה. עכשיו כמובן, אם אתה תצפור, אז זה יקליט את האירוע הזה שקורה, אם קורה אירוע. הוא גם הקליט את זה בעצמו, אבל אתה יכול גם לצפור, ואז הוא יכניס את זה לתיקייה המיוחדת. זה מאוד מאוד מעניין. אוקיי, זה העדכון. אם יהיה משהו חדש, אני יודע לכם, תודה שצפיתם.